מה זה יש פה? יש פה מאחורה, כן. יש פה מאחורה. אה, זה שלכם ישראל? לא רק שלי, יש פה. זה אביגו לבן, אה? לא, אבל עשית שקלים עוד רעתם. צריך לקחת... זרו שם, זרו. צריך לקחת יפורית. בזמן שהיא לא בפריחה, יש... זהו, היא פורחת קצת חורף אביב, ורק בקיץ היא לא פורחת. אז אפשר לקחת יפורים כאלה. כאלה. יש את שניהם ביחד. יש לי לא יודע לעשות? כלב ככה. כן. לטבול באומו. 0.3 אתה חושב? 0.3. כן. לא, חרצית אמרנו לא. אפשר לקחת גם החלק הזה. הגידול לא כל כך טוב, הוא ישן כזה. כן. כן. מה הגודל של הצמח הזה? מטר וחצי? שיח של מטר מטר. יש לה רום שם, שאני לא זוכרת. אוי, מה זה? זה... תמרה? אוי, איזה יופי. ארבוד, מהמשפחה של הארבוד. יש לך פה את הדרך הזה פה מאחורה. אברש? אברש המטסים. אברש המטסים. אה, אברש המטסים. אברש. דרום אפריקה. זה צמח מאוד ותיק, אברש, אברש? מלולקה. לא, וזה. וזה, זה אברש. היה לו תימוח חדש עם פרחים והיה לו תימוח ישן. אז עכשיו, תקשיבו, הנה, יש לנו פה, עם הפרחים אני לא יכול לקחת לעשות. בדיוק. זה זמן פריחה. יריקה, יריקה, זה אברש. ואפשר לקחת כעיקרון, אפשר לקחת... אברש, אריקה. אפשר לקחת איחורים כאלה, כעיקרון. החומר הזה הוא לא כל כך טוב. הוא ישן? אבל תשימו לב, החומר הטוב הוא זה. כלומר, בזמן פריחה זה לא... אז בסתיו, נכון? אז לקחת לפני הפריחה. בסתיו. הטוב ביותר לקחת לפני הפריחה. מתי הוא פורח? עכשיו. אז לקחת בינואר, פברואר, ההשתרשות הטובה, הוא גם בא מאזורים אחרת בטמפרטורות נמוכות. הוא לא ותיק בארץ הצמח? ומאזור אחר. רצוי להשריש אותו במצעים עם פי-אץ' חומצי. הוא בא מקרקעות חומציות. בסדר? אז אם למשל, פרלייט גם יכול להיות מטע השרשה, אבל הוא בסיסי. קצת שאלה. אז למשל זה יכול להיות לא כל כך מוצע. האברש הזה הוא לא זה, הוא משהו דומה, הוא ותיק בארץ? בתור שיח ותיק? לא כל כך מוצלח. קשה לגדל אותו. למה? תיגעו בזה. וואו, מה זה? קשה לגדל אותו. זה לא תמה. יום? זה לא תמה. יש את היום תבריא. וואו. זה בנקשה לידה. רגע שחושבים, לא חשוב, נעבור עליה. מה זה נראה כאילו יש כאילו? לא תמה שרף? מה הוא שרף? מה הוא ממש שרף טוב? רגע, אפשר לראות רגע? שרף? וואו, ממש דביק. אני מוצא את הבנקים של ה... טוב. באוקטובר.